האנשים הלא נכונים, זה מה שקורה כשנרדמים על הפנים, פתאום מגלים אפסים שחורצים פה גורלות. מאז שהם בשלטון אני לא ישן כבר בלילות. אין צפון, אין דרום, אין מזרח, לאן נברח? למערב? הכל נחרב, הזיכרון שלי נצרב. אין מצב שאתם עדיין מדברים. מי האידיוט שמאמין למילה אחת שאתם אומרים? רק שקרים, רק משימות, מנסים לשלוט בלהבות, להבריח ולהנציח את קרקס הבלהות. חבורה של ההורים שלוחצים על כפתורים, הם מחפשים את השקרים שיחזקו את הסקרים. הם רוצים שנוותר עד שכלום לא יישאר, ואז להם יהיה יותר. הם אומרים שזה יסתדר, הם חושבים שנשכח מה קרה בדיוק אתמול, וחיים בסרט שיצאו מזה בזול. הצפרדע והעקרב, החתול שומר על החלב, שועל עם בטן מלאה ואין שום יציאה, זהו סוף המחזה, כי אי אפשר לצאת מזה. שרת התחבורה רק יהלומים היא מכירה, היא פותחת הפקקים רק לקבלני פתקים. יור ש"ס לשעבר מהכלא הוא חזר, שר האוצר עולה לנו יקר ישב במעצר. שר המשטרה, המשטרה חקרה, ראש המושחתים מואשם בפלילים, הוא חושב שאתם תמימים, הוא צוחק לנו בפנים. זה המלך העירום, זה שוד לאור היום, ואז יש הצהרה מהירה כמו דקירה, כמו סתירה שסותרת את עצמה ומסתירה את ההון. כמו שלטון עולם תחתון משכנעים שהוא האיש הלא נכון. בעצם כן, אוי מסכן, מיליונרים עדידות, שחקן גרוע. מאז שאני זוכר את עצמי הוא מתלונן קבוע, כל היום לקחו לי וגנבו. שמע בונה, יש לי דז'ה וו. הצפרדע והעקרב, החתול שומר על החלב, שועל עם בטן מלאה ואין שום יציאה, זהו סוף המחזה, כי אי אפשר לצאת מזה. זה חיכינו 2000 שנה, האם בשביל זה הפרחנו את השממה? בשביל לראות את העמל שלנו יורד לטמיון, לראות חבורה של עמות מצילים איזה בריון. רוצים לצאת נקי? שיהיה בהצלחה, אבל ההיסטוריה שתשפוט אתכם לא תיתן לכם מנוחה. והבושה בחוץ והבושה בפנים, לא תוכלו להראות את עצמכם בשום פנים. מוזר? איפה המוסר? אתם לא מבינים גבולות של מה אסור ומה מותר לעשות? בשטחים של מאפיונר עבריין, יום יבוא נביא שופל ונעיף אתכם מכאן. הצפרדע והעקרב, החתול שומר על החלב, שועל עם בטן מלאה ואין שום יציאה, וזהו סוף המחזה, כי אי אפשר לצאת מזה.